אסור לבית משפט ולשופטים לראות דבר כזה שכביכול שוטר מאיים על עורך דין תוך כדי תהליך חקירה. זה כבר דברים שאתם צריכים גם כעיתונאים להציף את זה, את כל הליקויים שהולכים בבית משפט. הלא המחוזי זה כשל קודם כל רציני מאוד. יש על כך שהוא בא... לי לא. אבל זה שהביאו את זה, למה לא השאירו את זה בעליון? למה העבירו אותו לבית משפט אחר שהיה ראוי ונכון לעשות אותו? החלטה של בית המשפט העליון על משפט חוזר, לא להחזיר אותו למקום שכבר נרכבנו וירקו לנו מכל הכיוונים. אני באתי עם ראש פתוח ואני באתי עם נכונות להקשיב גם לפרקליטים וגם לשופטים האלה ולנסות לראות שהם אכן מקבלים ועוצרים מתי שזה לא נכון או מתי שזה כן נכון, שואלים את השאלות הנכונות. בינתיים זה הולך בצורה ראויה ונכונה, וזה בסדר גמור. אני המקום הזה בכללותו לא עושה לי טוב. לא עושה לי טוב. כי כל הפשלות האפשרויות, גם מבחינת הפרקליטים וגם מבחינת השופטים דאז שהיו, זה היה פשלה אחת גדולה, שהפתה את כל המשפט בכללותו. שהשופט יעצור את זה, כמו שפעם שעברה, אני זוכרת, לא בדיון הזה, במשפט הקודם, שהוא לקח את התמונה של הגופה של תאיר ונופף אותה לכיוון שלנו, שאנחנו לא ידענו איך נראית תאיר ביום של הרצח. אתה מבין? אז הם לא עוצרים את הדברים ואת הפשעים של אנשי החוק האלה. זה כואב. תודה רבה.